שלום, כאן דני בן יצחק מהאתר benigorן.tv. אנו ממשיכים בפתרון התרגילים המומלצים לפי הנחיות בני גורן. הגענו לתרגיל הרביעי בסדרה, תרגיל 4 בעמוד 245 הוא כזה. בציור מתואר גרף הפונקציה f של x שווה ל-x פחות חצי בסוגריים כפול e בחזקת מינוס x בריבוע. א', מצא את נקודות הקיצון של הפונקציה, ושימו לב לפי הגרף אנחנו מזהים שברביע השלישי יש לנו נקודת מינימום, וברביע הראשון יש נקודת מקסימום. סעיף א' אני אכתוב, אגזור את הפונקציה. אשווה את הנגזרת ל-0, ואמצא את נקודות הקיצון תוך התבוננות על גרף הפונקציה. אוקיי, אז y תג שווה, אני רואה יש לי כאן מכפלה, הנגזרת של הפונקציה הראשונה היא 1, ואני כופל בפונקציה השנייה e בחזקת מינוס x בריבוע, ועוד הפונקציה x פחות חצי בסוגריים, כפול נגזרת הפונקציה e בחזקת מינוס x בריבוע, שזה e בחזקת מינוס x בריבוע, כפול נגזרת הפונקציה במעריך, שהיא מינוס 2x. כמו שאמרתי כבר בעבר, אני אוהב להוציא כאן גורמים משותפים אם אפשר. יש לי e בחזקת מינוס x בריבוע, כפול 1. שימו לב, יש לי כאן מינוס 2x וכאן פלוס, אז אני אכתוב מינוס 2x כפול x פחות חצי. נסדר קצת את הביטוי בתוך הסוגריים המרובעים. יש לי e בחזקת מינוס x בריבוע, 1 פחות 2x בריבוע, ועוד x. נשווה ל-0. כאן אנחנו יודעים ש-e בחזקת מינוס x בריבוע גדול מ-0 לכל x. למרות שאם תנסו במחשבונים ותציבו מספר יחסית גדול, נניח 1000, אתם תקבלו שווה 0. זכרו שהתשובה היא מאוד מאוד קטנה, אבל עדיין גדולה מ-0. ומכאן יש לנו מינוס 2x בריבוע ועוד x ועוד 1 שווה ל-0. את זה נפתור בעזרת נוסחת השורשים. אז x1 2 שווה למינוס 1 פלוס או מינוס שורש של 1 בריבוע מינוס 4 פעמים מינוס 2 כפול 1. וכל זה חלקי פעמיים a. אז יש לנו מינוס 1 פלוס או מינוס שורש של 9, וכל זה חלקי מינוס 4. אז יש לנו מינוס 1 פלוס או מינוס 3 חלקי מינוס 4. פתרון אחד יהיה מינוס 1 ועוד 3, שזה 2 חלקי מינוס 4, שזה מינוס חצי. והפתרון השני הוא מינוס 4 חלקי 4, חלקי מינוס 4, סליחה, שזה 1. בואו נתבונן בגרף, נראה אם זה נראה הגיוני. נראה הגיוני, זה יהיה מינוס חצי. וזה יהיה 1. עכשיו את ערכי ה-y. f של מינוס חצי ו-f של 1. בואו נראה, כשמציבים מינוס חצי, אז יש לי כאן מינוס 1 כפול e בחזקת מינוס של x בריבוע, זה רבע. אוקיי, לא לשכוח, קודם כל מבצעים את החזקה x בריבוע,
ולאחר מכן מוסיפים את המינוס. זה הפתרון שלנו. בדרך כלל אפשר לכתוב מינוס 1 חלקי, שימו לב בגלל המעריך שהוא שלילי, שורש של e מסדר רביעי. מקווה שזה ברור לכם כאן מה כתבתי. אז הנקודה היא מינוס חצי פסיק מינוס 1 חלקי שורש של e מסדר 4. אני אחשוב עכשיו איך לכתוב לכם את ה-4 ברור. זכרו שכאן יש לי 4 בקיצור. יקטין את ה-את שלי. אוקיי, יש פה 4. בסוגריים, וזו נקודת מינימום. בצורה דומה נציב את 1. אז יש לי 1 פחות חצי זה חצי. כפול e בחזקת מינוס x בריבוע זה e בחזקת מינוס 1, שזה בעצם 1 חלקי 2e. קחו לכם כמה שניות, ודאו שהבנתם את החלק הזה לפחות. נעבור כעת לשאלה הבאה, מצא את תחומי העלייה והירידה. אז גם אפשר להיעזר בגרף. תוך הסתמכות על גרף הפונקציה ושיעורי ה-x של נקודות הקיצון שמצאתי, אוכל לקבוע נקודותיים. שימו לב, יש לנו תחום עלייה בין מינוס חצי ל1, אז נכתוב תחום העלייה של הפונקציה, זה מינוס חצי קטן מ-x קטן מ-1, ותחומי הירידה של הפונקציה, יש לנו או x גדול מ-1, או x קטן ממינוס חצי. ונמסגר גם את הפתרון הזה. נעבור לסעיף ג'. מצא את נקודות החיתוך של הפונקציה עם הצירים. אז אני רואה שכאן יש לנו נקודת חיתוך, וכאן יש לנו נקודת חיתוך. אז נתחיל קודם כל. אמצא את נקודת החיתוך. עם ציר ה-x, על ידי הצבת y שווה 0 בפונקציה. אז 0 שווה ל-x פחות חצי, כפול e בחזקת מינוס x בריבוע. זה חיובי, וכאן יש לנו את x שווה לחצי. בואו נכתוב מסקנה מכאן, שנקודת החיתוך עם ציר ה-x היא חצי פסיק 0. ובואו נמסגר את הפתרון. נעבור לחיתוך עם ציר ה-y, אמצא את נקודת החיתוך
עם ציר ה-y על ידי הצבת x שווה 0 בפונקציה. טוב, אז y שווה ל-f של 0, 0 פחות חצי, זה מינוס חצי, כפול e בחזקת 0, סך הכל אנחנו מקבלים מינוס חצי. בואו נכתוב 0 פסיק מינוס חצי. ונמסגר גם את הפתרון הזה. סעיף הבא, סעיף ד', מצא את נקודות החיתוך של גרף פונקציית הנגזרת עם ציר ה-x, והדרכה העזר בתשובות לסעיף א'. אז אני כותב אשווה את f תג של x ל-0. אז אם f תג של x שווה ל-0, כבר חישבנו זאת קודם. בואו נראה בסעיף א', הנגזרת שווה ל-0 במינוס חצי וב-1. אז x שווה למינוס חצי, x שווה ל-1. זה לפי סעיף א', ולכן נקודות החיתוך של f תג של x עם ציר ה-x הן מינוס חצי פסיק 0 ו1 פסיק 0. הלאה, סעיף ה', מצא את התחום בו f של x שלילית וגם f תג של x שלילית. הדרכה יעזר בתשובות לסעיף ב'. אז קודם כל f תג של x שלילית כאשר הפונקציה יורדת. אז יש לנו שני אזורים שבהם הפונקציה יורדת, ואנחנו רוצים גם ש-f של x תהיה שלילית, אז אני מזהה שהאזור היחיד הוא האזור הזה למעשה. אוקיי? אנחנו רואים הוא מתחת לציר ה-x, אז f של x שלילית, והנגזרת שלילית זה אומר שזה תחום ירידה. f של x קטן מ-0 גורר, הגרף צריך להיות מתחת לציר ה-x, ו-f תג של x קטן מ-0 זה גורר שזה אזור של תחום ירידה. אז המסקנה שזה כל ה-x'ים שקטנים ממינוס חצי. זהו, בואו נמסגר את הפתרון הזה גם. קחו לכם כמה שניות, ודאו שהבנתם את פתרון התרגיל. כמובן מי שרוצה תרגול נוסף אז הוא יכול לעשות עוד תרגילים. סמנו את תרגיל 4 בטבלה שלנו, שיהיה לכם בהצלחה בהמשך ולהתראות.